במחלקת העופות יש כ-30 סדרות שקיימות בעולם. אנחנו נתרכז במעט מאוד, כי 5 יספיקו לנו כדי שנראה את ההבדלים ואת ההתאמות שיש להם. זה משהו פנטסטי מה שיש במחלקה הזאת, מפני שהם כבשו אומנם את השמיים, אבל ברבדים שונים. אז אם אנחנו מסתכלים פה, ננצל פה את הבריכה של הברווזים פה בנגב זו, ונסתכל, אנחנו רואים כבר פה את הטווס. הטווס שמחזר אחרי הנקבה והוא פותח את הזנב. לאן הוא שייך? הוא שייך לסדרת התרנגולאים. אין טווסים בישראל באופן טבעי. אבל מה שיש לנו, יש לנו את החוגלה, יש לנו את הקורא, יש לנו את הסלף, ופשוט אלה מופות שלא מרבים לעופף, כי הכנפיים שלהם הן קצרות ומגולות, יש להם רגליים חזקות, ויש להם מקור שמתאים לאכול גם מן החי, גם מן הצומח, מן הקרקע. הסכנאים שאנחנו רואים שם בהמשך, איפה שגם הסכנאי וגם הקורמורנים שייכים לאותה סדרה. עוד הפעם, רגליים שהן רגליים חזקות, יש גם קרומי שחייה בין האצבעות, ובנוסף לזה, בסכנאי ובקורמורן, יש לנו מקור שפשוט מאוד, בקצה של המקור, יש להם מין שן כדי לתפוס את הדגים. אלה בעלי חיים שאוכלים מן החי, הם בעיקר צדים דגים, הם דגים, כן? ויש לנו נקודה מאוד מאוד חשובה. אם אתם מסתכלים על הקורמורן שפורס את הכנפיים ככה באוויר או הסכנאי, זה בגלל שאין להם בלוטות שומן, אין להם בלוטות שמגנות על שמפרישות שומן ומגנות על הנוצות, ואז הם חייבים כל הזמן לפרוס את הכנפיים על מנת לייבש אותם. להבדיל ממי? להבדיל מסדרת האווזאים. אנחנו רואים פה את הברכייה ששוחה בקרקע והיא לא, היא לא שוקעת, היא פשוט צפה, היא רק עומדת, לא צריכה לשחות. ולמה? בגלל שיש להם שומן והם כל הזמן מתעסקים בלמרוח את השומן שמפרישים מבלוטות שיש להם ליד הזנף, כל הזמן. דבר שמגן עליהם בפני כניסה של מים מעבר לנוצות, זאת אומרת נשאר שם אוויר קלו, ואז זה עושה להם מין מצוף. ובנוסף לזה, בלילות הקרים, כשהם יושבים במים, זה מגן עליהם מטמפרטורות נמוכות. האווזאים, יש להם מקור שטוח, והם מסנני מזון. הם כל הזמן עוברים ככה עם המקור, והם כאילו נושכים את המים. אבל לא, המים נכנסים עם חומרי המזון, ופשוט מאוד, מה שיש להם זה מין שינון, לא שיניים, שינון. במקור הקרני, ופשוט מאוד המים יוצאים, אבל האצות וכל מיני ייצורים אחרים נשארים להם, וזה מה שמהווה את המזון שלהם. בנוסף לזה, יש לנו כאן עוד סדרה. אנחנו רואים פה מאחורינו את החסידה הלבנה. החסידה שייכת לחסידאים. המקור שלהם ארוך ורגליים ארוכות. ולמה משמש המקור הזה? המקור הזה משמש כדי לאכול מן החי. הם פשוט צדות, חרקים, עכברים, מחרסמים אחרים, קרפדות, דברים מהסוג הזה. וזה פשוט באמצעות המקור הארוך. לא לשכוח, החסידות הן למעשה עוברות פעמיים בשנה בנדידה שלהם צפונה ודרומה, ומנצלות את המסלול של ישראל. והסדרה האחרונה שאנחנו נציג, זה למעשה הסדרה של הסיקסק. סדרה אחרת, סדרה חמישית מאלה שציינו. אוקיי? הסיקסק לא כל כך מחובר למים, אבל הוא שייך בכל זאת לחוף מים בגלל התכונות האנטומיות שלו. גם הקרוון, וזו תופעה מאוד מעניינת, הקרוון הוא פעיל לילה והוא נפוץ בכל ישראל. אז מה יש לחוף מים? לחוף מים, מה שיש להם זה שהם קרובים לגופי מים. וואו, אנחנו שומעים עכשיו את הטווסים, מחזרים שם, הם מחזרים ואומרים לזכרים אחרים, לא להתקרב, לא להתקרב, הנקבה הזאת שלי. טוב, נחזור לחוף מים בכל זאת. זה חיי ימין של הטווסים, אחר כך נשאיר. עכשיו, מה שיש לנו עם הסיקסק, עם החוף מים, זה שהם נמצאים בשולי גופי מים. גם אם זה מים מתוקים, גם אם זה מי ים, כמו השחפים, okay? והם מלקטים מזון שנמצא בבוץ, או שנמצא בתוך המים, אבל במים הרדודים. בגלל זה יש להם מקור ארוך וצער גם. ורגליים ארוכות שמאפשר להם להיכנס. עכשיו, מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים סיקסק עם מפרוח. וזה מדהים, מפני שהאפרוחים האלה הם קטנטנים, וברגע שמגיע אויב, הוא פשוט נשכב. הוא נשכב ואתה לא יכול לראות אותו.
אז מה זה אפרוח? גם לתרנגולאים יש אפרוח. לכל היתר יש להם ביצים ויש להם גוזלים. פה מה שיש זה שהם דוגרים קרקע, יוצא אפרוח, האפרוח פשוט הוא עוזב קן. הגוזל, הגוזל של היונה או של דרור הבית, הם למעשה, הם נולדים חסרי יונים, והם צריכים להישאר בקן שההורים פשוט יאכיל אותם. לסיכום, הצגנו 5 סדרות של עופות שקיימות בישראל, כן? והנקודה המעניינת זה למעשה הרב גוניות שיש לנו באבולוציה של העופות מבחינת המזון, מבחינת ההתאמה שלהם לבתי גידול שונים. כאלה שאוכלים קול, כאלה שאוכלים דגים, כאלה שהם אוכלים חרקים, כאלה שהם אוכלים זרעים וכך הלאה. תודה.